אז ברוכים הבאים. הגענו כאן להרצאה מאוד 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 מיוחדת. אני חושב שבזמן האחרון יש לנו יותר הרצאות אורח. במקרה שלנו זה כבר הרצאת אורחת שנייה, אז אני ממש ממש מבסוט שזאת הרצאה גם שהיא קצת שונה. אם התרכזנו עד עכשיו בתזונה, בא לנו גם סשן מאוד מאוד מעניין על NLP, עם אופירה כמובן. אז עכשיו אנחנו קצת הולכים למקום אחר, חשוב לא פחות, ממש לא פחות, כל עולם השרירים. במקרה הזה אנחנו מתמקדים באגן ובאנטומיה הנשית, אבל אני חושב שזה לאו דווקא הרצאה לנשים, אני חושב שזאת הרצאה לכולנו, כי כולנו, גם אם אנחנו מכירים את המין השני, אנחנו מכירים יותר את עצמנו, וגוף האדם כגוף האדם, הרבה דברים עובדים אותו דבר. אז ברגע שמבינים אחד, אנחנו יכולים בהחלט להבין ולהשליך את זה על עצמנו. אני נתי, מי שלא מכיר ומי שהולך לראות את ההרצאה, מנהל קבוצה חינמית לכל הדבר הזה, רוצה להעביר את הידע הזה, כמה שיותר ידע לכמה שיותר אנשים בחינם. אני מטפל בזמני, הסוג של פנוי, וזהו, לא רוצה להגיד יותר מדי. אורחת מדהימה שהכרתי בקורס תזונה של גיל יוסף שחר, עושה חיל בכל כך הרבה תחומים ביחד, מדריכת פילאטיס, עוזרת לאנשים בכל כך הרבה דברים, ירידה במשקל, חיים יותר טובים, איזון אנרגיה, שילוב של הכל ביחד, גם של תנועה, גם של תזונה, וכמובן עושה הדרכות לכל כך הרבה גופים ולכל כך הרבה אנשים, שככל שאני אדבר יותר נראה לי אני קצת יוריד מהערך, אז נראה לי שאני אפסיק ופשוט אעביר לך את השרביט, ופשוט מוזמנת להתחיל בזמנך. אני אשים את עצמי על השתק. תודה רבה נתי, וגם אני רוצה להגיד תודה לנתי על הפלטפורמה ועל כל העשייה שלו שאני ככה יודעת, וכל שאלה שיש לי ונתי ככה תמיד זמין לענות, לא רק לי, לעוד אוכלוסייה שלמה. אז נתי, תודה לך גם. אני גם אגיד שבמהלך ההדרכה שלנו, אם יהיו לכם שאלות, אתם מוזמנים לכתוב לנו בצ'אט. ברגע שנראה שיש יותר מדי שאלות, נתי יעצור אותי ואני אעשה רגע שנייה הפסקה לענות על שאלות, אם יהיו לכם, בסדר? ככה אנחנו ניישר קו. אז באמת בואו נצלול. אז ערב טוב, תודה שהצטרפתם. ממש כמה מילים ממש על מה שאני עושה כדי לחבר אתכם רגע להדרכה שהולכת להיות. אז בעצם אני באמת כבר עשור מתעסקת בתחום של הפילאטיס, והעניין של ההדרכות של רצפת הגן הגיע ממקום שדווקא בתחילת דרכי שמתי לב שיש יותר מדי נשים שמגיעות עם כל אחת עם האג'נדה שלה מהסיבה שלה, ומגיעות לאימונים לשיעור, ובסופו של דבר יש איזושהי רמה מסוימת שלא כל כך מתאימה כביכול לכולם. ואז זאת יש לה טעות וזאת יש לה טעות, וצריך עכשיו בשיעור לאגד את כולם, ובאמת להוביל שיעור שיחזיק ויתאים גם לזאת אחרי לידה וגם לזאת עם הפריצת דיסק, ועוד דוגמאות כאלה. ומפה נולד בעצם הרעיון שבוא נעשה איזושהי הדרכה שמיישרת קו עם כולם, לא משנה מה הגיל, מה המין, כמו שקורה גם פה עכשיו, אם עברתם לידה, לא עברתם, איזשהו פציעה וכולי. זה נכון ומתאים לכולם, זה בעצם מחבר ממש לבסיס, מהבסיס לומדים ומשם פשוט מתקדמים. וברוך השם ההדרכה אותי כבר רצה איזה כמעט 8 שנים, וכל פעם מחדש באמת אנשים יוצאים מההדרכה ואומרים, אוקיי, הבנתי, שזה מבחינתי, אם אמרו את המשפט הזה, עשיתי את שלי, כי בסופו של דבר אנחנו חיים הגוף, מאז שאנחנו נוצרנו ועד שאנחנו בעזרת השם 120, ואנחנו צריכים להתייחס לגוף ולהכיר אותו בצורה מאוד מאוד טובה, כדי לדעת איך להשתמש בו. אם עכשיו אני קונה איזשהו מוצר חשמלי, שחשוב לי אחרי מדף שלו, ולעבוד איתו בצורה תקינה, אני אלמד על ברויות, כאילו את כל המפרט שלו בצורה טובה. אותו דבר ככה אנחנו לגבי הגוף, בשביל לקבל באמת תוצאות טובות לאורך שנים, ולהיות בריאים, במיוחד בגיל השלישי, חשוב מאוד ללמוד ולהכיר את הגוף, וכדי שנוכל לעבוד אותו בצורה ממש טובה. אז ככה באמת התחלתי את כל הדרך שלי. אז בואו נצלול. אז אנחנו באמת בחיזוק אנטומיה נשית, שזה בעצם אותם גם, בהרצאה הזאת גם גברים כמובן,
אז ככה ממש, לפני שבכלל נצלול רגע פנימה, בואו נבין שנייה את ההיררכיה של גוף האדם, איך בכלל כל הגוף שלנו עובד, ומה, מה, איך אחד קשור בסופו של דבר לשני. אז בגוף שלנו יש לנו טריליוני של תאים שמחולקים לסוגים תאים של שונים, סוגי תאים שונים, שבסופו של דבר אני לא רוצה להיכנס עכשיו לתוך העולם של הגוף, אנחנו לא יותר, סליחה, רק להסביר משהו מאוד מאוד כללי, בעצם שיש לנו אוסף, הגוף שלנו בנוי מאוסף של תאים, בסופו של דבר קובץ של תאים יוצר לנו רקמה, רקמה יוצרת לנו איברים, ואז בסוף אנחנו מקבלים את המערכת הגוף שלנו, את האיברים בגוף. אם זה הלב, הכבד, הריאות וכולי. ועל זה בעצם בשביל לשמור על המערכת, יש לנו גם את מערכת העצבים, שזה מהמוח לעמוד השדרה, שמשדר לכל הגוף, בעצם כל הפעולות שאנחנו עושים. ומעל זה בעצם יש לנו את ההגנה של מערכת השלד, השלד בעצם שומר לנו על כל האיברים, ועל השלד יש לנו את השרירים שמספקים לנו הגנה, גם הגנה וגם המאחז, הם נאחזים בעצם בשלד. ובעצם השלד תורם לשריר, השריר תורם לשלד, ותכף נראה בכלל איך כל זה בכלל קשור להרצאה שלנו. ואז כמובן מה שעוטף לנו את כל הדבר המופלא הזה של גוף האדם זה האור. זה מה שבסופו של דבר אנחנו רואים. אז הרבה פעמים, בגלל שאנחנו לא חשופים למה שקורה לנו בפנים, ואני לא מדבר דווקא על מצב של כאב וכאלה, שאז אנחנו קצת יותר מעורים בדבר, בדרך כלל כשרחוק מהעין רחוק מהלב, אנחנו לא יודעים כל כך מה עובר לנו בפנים, אז אנחנו אוטומטית גם פחות ככה שמים לב, או עובדים, או מדייקים את עצמנו במהלך החיים. אז רק להבין שנייה שהגוף שלנו היא מערכת אחת, וכשברגע שאנחנו חלילה, יש איזשהו דלקת, או איזה פגע באיזשהו אזור אחד בגוף, אנחנו לא כל כך מתייחסים אליו, הוא יכול בעצם לגרום לשרשרת אה, של של נזקים חלילה לאיברים אחרים שצמודים אליו. עכשיו אם אנחנו מטפלים בבעיה כאן ועכשיו, אז אנחנו ישר גם נפתור כמובן נגיד אותה דלקת. לעומת זה אם אנחנו נזניח, אז אנחנו יכולים כמובן לקבל תוצאה לא נעימה. לעומת זאת גם בצד השני, אם אנחנו רואים שיש לנו אנחנו מטפלים בבעיה מהר, אוטומטית גם שאר האיברים מתרפים ואז כל הגוף עובד בצורה שהיא תקינה. אז זה ככה רק לעשות לנו איזשהו בסיס רגע לפני שאנחנו בעצם צוללים פנימה. מתקדמת. אז היום אנחנו בעצם אנחנו נזכיר 4 נושאים. נושא של כמובן המוגלובין והעייפות והאנרגיה, איך זה קשור לנשימה. משם אנחנו נעבור לשרירי הליבה, נכיר באמת את השריר שאיתו אנחנו רוצים, שבדרך כלל נשים או גברים רוצים לחזק את השריר של הקוביות, אז אנחנו נכיר את השרירים האלה ונבין איזה שריר נכון לעבוד עליו. משם אנחנו ניגע ברצפת הגן, ובסוף נדבר על האוסטאופורוזיס, מחלה השקטה שאין לה גם תסמינים מקדימים, ונבין למה בכלל חשוב מאוד כבר מגיל מאוד צעיר להכיר את התופעה הזאת ואת המחלה, ולעבוד עליה כמה שיותר מוקדם. אז בעצם, בשביל להבין שנייה, הרבה פעמים שככה, אני אדבר קצת בין אנשים כי אני רגילה, אבל כמובן שזה רלוונטי גם לגברים. נשים וגברים כאחד שבעצם רוצים להוריד במשקל, או שרוצים להתחיל איזשהו אימון כלשהו, ישר בראש שלהם יש איזשהו סדר כזה של יאללה בוא נרים משקולות כדי לכתב את הגוף וכולי. אבל הרבה לפני שאנחנו מתחילים למתוח גומיה או להרים משקולת, ולפני שאנחנו מזים, קודם כל חשוב להכיר את מערכת הנשימה שלנו. בעצם מערכת הנשימה היא הבסיס בעצם שאיתו, לפי ההסבר שתכף נסביר, נבין איך השריר שלנו שהוא הצרכן של החמצן, אנחנו חייבים אותו בזמן איזושהי פעילות מסוימת שאנחנו עושים. ותכף נדבר על כמה נשימות. אז יש לנו בעצם את החמצן O2 שנכנס. אנחנו תמיד ניקח אוויר שאיפה מהאף, כי יש לנו בעצם מסננים באף, אני רוצה שיסתנו לי החיידקים הלא טובים. ובעצם החמצן נכנס לכיוון הריאות, הנדיות שלנו, ששם בעצם מגיעים תאי המוגלובין, יש פה ממש תמונה כזה חמודה שמצאתי, שהמסעיות הם תאי המוגלובין בעצם, הם מגיעים, הם סיירים, כל הזמן הולכים קדימה ואחורה, בעצם מגיעים לריאות. סליחה רגע, קדמתי מהר, מחילה. רגע, סליחה. כן.
אז יש לנו פה את תאי ההמוגלובין שהם מגיעים בעצם לריאות, אוספים בעצם את החמצן ומסיעים לכיוון השריר. שם הם פורקים את החמצן ושוב עושים את הדרך הזאת. כל פעם ממש מחדש על מאית השנייה אפילו. עכשיו, בזמן פעילות שאנחנו עושים, כל תנועה שאנחנו עושים, מי שבעצם אנחנו משתמשים זה באמת מערכת השרירים, ואנחנו צריכים שכאשר אני מבצעת איזה תרגיל מסוים, אני צריכה שיהיה לי אנרגיה לבצע אותו. או לחילופין, אם אני לא כל היום, מן הסתם, אנחנו לא כל החיים על המזרן, אם אני לא בפעילות מסוימת, אני רוצה שביום יום יהיה לי מספיק חמצן, כדי שאנחנו לא נגיע לאמצע ופתאום נקרוס מעייפות. אז בעצם אם אתם מרגישים איזשהו עייפות יתר, לא קשור לזמן השינה שלכם, שימו לב ממש למערכת הנשימה. יכול להיות שדווקא שם כדאי להתחיל, וככל שתשפרו את מערכת הנשימה שלכם ותנשמו בצורה נכונה יותר, אז אתם תרגישו פחות עייפים, פחות קורסים גם במהלך היום, בלי קשר לאיזושהי פעילות שאתם עושים, ובטח בטח בזמן מאמץ, ששם אני ממש רוצה שיהיה לי המון חמצן כדי להחזיק תרגיל לאורך זמן, ולא לקרוס ישר אחרי איזה כמה חזרות. אז בואו נדבר על סוגי נשימות שיש לנו. אז יש הרבה סוגי נשימות, יש גם נשימות טיפוליות, זה בטח נתי יודע להגיד יותר ממני. אני בוחרת לדבר באמת על 3 סוגי נשימות שבעצם אנחנו חווים אותם במהלך החיים, אנחנו גם מכירים אותם, ומשם באמת נתמקד ונצלול לנשימה שתכף ממש נתרגל אותה. אז יש לנו נשימה שהיא שטחית, נשימה שהיא נעצרת בחזה בעצם, זה 80% מהאוכלוסייה נושמים בצורה הזאת, וזה בעצם נשימה שלא מצריכה עכשיו מן איזושהי פעילות מסוים, זה נשימה רגילה, טריוויאלית שאני נושמת במהלך היום, זה בעצם נשימה שטחית. מפה אני מסיקה גם שברגע שהנשימה נעצרת לי איפשהו בחזה, אין יותר מדי חמצן גם שעובר לי לשרירים, ויכול להיות גם לא צריכה עכשיו להשתמש יותר מדי בשרירים. אז זה בסדר. יש לנו נשימה שהיא שרפתית, שזה בעצם נשימה כבר שנקרא נשימה עמוקה, שאנחנו נושמים לכיוון הבטן, מרחיבים בעצם את הבטן, מנפחים את הבטן, ושם בעצם אני נושמת כשאני במצב לחץ, סטרס, חרדה כלשהי, או שסתם בא לי עכשיו בים לנפוש ואני רוצה ככה להרגיע את כל המערכת העצבים, אז באמת אנחנו לוקחים את הנשימה, והנשימה הזאת מתבטאת בכך שהבטן מתנפחת החוצה ונכנסת פנימה. אז זה באמת בהקשר הזה. גם יש קשר נשימה שרפתית למערכת העיכול, אנחנו רוצים רגע לשחרר שהיציאות יצאו בצורה טובה, גם נשימה שרפתית יכולה מאוד לעזור בריכוז נכון. והנשימה בעיקר שאני רוצה שתזכרו ושתדעו אותה ושתכירו אותה היא נשימה צלעתית. הנשימה אותי בדרך כלל משתמשים בה בזמני ספורט, שחקנים, ספורטאים ורקדנים משתמשים בנשימה הזאת. ומהסיבה שאנחנו משתמשים בה כי עכשיו אנחנו ממש ביחד נתרגל את החלק הזה, וזה בעצם יהיה השלב הראשון שלנו בהדרכה מבחינת תרגול, כי אנחנו הולכים לפרק לגמרי את כל מערכת הליבה, את כל מה שקשור לרצפת האגן, ואנחנו נתחיל ממש בבסיס, שזה נקרא בכלל שאיפה, הנשימה שלנו, ואני רוצה שנתחיל עם הנשימה הצלעתית. עכשיו בואו נבין שנייה מה זה. הנשימה הצלעתית זה בעצם אנחנו לוקחים אוויר שאיפה דרך האף, כמו שאמרנו קודם, לכיוון הצלעות. עכשיו אני רוצה שתדמיינו את הצלעות, משהו כמו מטריה, המטריה עכשיו סגורה, אתם לוקחים את האוויר והמטריה נפתחת, אז הצלעות מתרחבות לרוחב. אוקיי? אז בואו נתרגל את זה רגע, ואני רוצה רגע שתראו, רגע, הפוך, כאן. יש לי פה סרטון שצירפתי, אם אתם רואים אותו, אתם רואים את הצלעות? יש? יופי. בעצם מה ראינו כאן? ברגע שלקחתי שאיפה, הצלעות התרחבו החוצה, האזור הזה של השרפת פשוט יורד כלפי מטה. עכשיו למה אני רוצה שהשרפת תרד למטה? כי בעצם אני רוצה תקשורת עם רצפת הגן, תכף נדבר על רצפת הגן. אוקיי? אז אני רוצה שביחד נתרגל רגע, אז ברשותכם, אם אתם ככה, אם כבר שכבתם, אבל בואו רגע תקומו, שבו על הכיסא בצורה נוחה, עם ככה כפות רגליים על הרצפה, תשבו בקדמת המושב, זה הכי נוח והכי קל לתרגל. ואני רוצה שתשימו 4 אצבעות על הצלעות שלכם, אנחנו רואים את זה פה ממש בצורה הזאת, 4 צלעות, ושאתם לוקחים אוויר שאיפה, זה שתרגישו שהצלעות יוצאות החוצה, מתרחבות לכיוון בחוץ.
אוקיי? בואו ננסה לתרגל את זה 4 פעמים, והייתי רוצה שדווקא תכתבו בצ'אט מה קורה בעצם עם הבטן בזמן שאיפת אוויר. בסדר? אז בואו נתרגל, אני רוצה שתיקחו אוויר שאיפה לכיוון הצלעות, דרך האף, ותחזיקו 4 שניות. 4, 3, 2, 1, ותשחררו. ועוד הפעם שאיפה לכיוון הצלעות, ולשחרר. ונתרגל את זה עוד פעמיים, שאיפה לכיוון הצלעות, ונשחרר. אני עוד לא מדברת על הנשיפה, רק השלב השאיפה, ונתרגל עוד פעם אחת, שאיפה, ונשחרר. אני אשמח לשמוע ממכם רגע, אתם יכולים לכתוב בצ'אט, נתי ככה יהיה על זה. בעצם מה קרה לבטן בזמן השאיפה? לא בטוחה שעשיתי את זה נכון. אוקיי, מה עשית? מה עשיתי? שמתי ידיים על הצלעות. כן, ניסיתי לנשום, וכל הזמן חשבתי על ההבדל בין זה לבין נשימה שרפתית. כאילו כל אוקיי. הזמן הייתי יותר עסוקה בלא לנפח את הבטן, מהמם. כמו בשרפתית, אלא כאילו הצידה. אז רק ההתעסקות הזאת, לא יודעת, זה לא עבד לי. אוקיי. לא, אז קודם כל זה בסדר גמור, כי ללמוד נשימה נכונה זה כמו ללמוד ללכת עכשיו. בעצם כל מה שנלמד היום הם לא בהכרח דברים שהם טריוויאליים ושהם קלים. זה צריך להרגיל את המוח לחשוב אחרת ולבצע את הפעולה אחרת. את לא אני אשמח היחידה גם שזה לשאלה, קורה לה. האמת. סליחה מה זה? שקטעתי, אני אשמח גם לשאלה. בטח. בעצם אוטומטית כשנשמתי הרגשתי את הבטן, את השרפת שלי אוטומטית נכנסת גם לנשימה. השאלה אם זה חשוב או לא חשוב לניפוח, כי בעצם אני שמתי לב שאני יכול לנשום ככה גם כשהבטן שלי, גם כשהשרפת כן נושמת והבטן מתנפחת, וגם כשהשרפת דווקא יורדת והיא דווקא נכנסת פנימה. זאת אומרת, יכלתי לעשות את זה גם לפה וגם לפה, ולא ידעתי מה הנכון יותר. אז בשלב הזה, כדי לתקשר עם רצפת האגן, כי אנחנו, כן, עוד פעם אני מזכירה לכם שאנחנו בשלב הראשון בתהליך שאני רוצה להעביר אתכם. אז פה בעצם חשוב מאוד שכן תרגישו, שבעצם מה אנחנו צריכים להרגיש? שהצלעות טיפה מתרחבות הצידה, השרפת לא כולם מרגישים, אבל היא כן יורדת למטה, והבטן מתחילה להישאב פנימה. זה התחושה שאתם צריכים להרגיש. קוסטה באמת כתב, הבטן נבלעת פנימה. כן. אז כן, הוא מרגיש את זה? מרגיש את זה? מי עוד? אז רגע, אופירה, נכון? את שאלת אותי? היא על מיוט, כן, אז אופירה שאלה. כן, כן. כן. את רוצה לתרגל את זה רגע שוב, כדי לוודא באמת שאנחנו באותו קו, כי זה רק, אנחנו בונים פה איזושהי פירמידה מסוימת. אז אוקיי. חשוב שתנסי רגע לתרגל, תנסי לנטרל את מה שאת מכירה, מה שתקחי אוויר, כמו שאמרנו, דרך האף, וכשאת לוקחת אוויר, תכווני לכיוון הצלעות, ואני בכוונה אמרתי לשים 4 אצבעות, כדי שתרגישי את האפקט ההתרחבות. אוקיי? הצלעות צריכות להתרחב קצת החוצה. את לא צריכה עכשיו להתחיל להרגיש יותר מדי איברים, שרפת וזה, אבל כן, אני רוצה שתרגישי שהבטן דווקא נשאבת פנימה, לא בטן התחתונה דווקא, אוקיי? דווקא בטן עליונה, טיפה נשאבת פנימה, וזהו, זה מה שאת צריכה להרגיש. אם הרגשת את זה, עשית את כן, זה כן, מצוין. הבנתי עכשיו למה את מתכוונת. כן, יש לנו? כן, כן. אוקיי, בסדר גמור. אז כולנו יישרנו קו לגבי השאיפה. החזה בעצם מתכווץ קצת? שרירי החזה החזה מתכווצים קצת? עולה כלפי מעלה. כן, והוא טיפונת מתכווץ פנימה. קצת, נכון, אוקיי, ממש קצת. אוקיי, כן, אוקיי. בדיוק. בסדר? אוקיי, אז אני אתן עוד מילה ואני רגע אסביר בעצם, אמרנו שבעצם יש לנו פה איזשהו תהליך, אז אני רוצה שתדמיינו בראש שלכם איזשהו קופסה, ממש צורה של קופסה, שאם בעצם בקופסה יש לנו תקרה, יש לנו בסיס ויש לנו דפנות, 4 דפנות, אז בעצם אנחנו בשלב הזה של השאיפה, אני מתייחסת לשרפת, שזה בעצם התקרה שלי. אני רוצה שהתקרה תרד כלפי מטה. עכשיו למה אני משתמשת בנשימה הזאתי? משלב לשלב אתם תבינו גם למה. תכף הכל יתחבר. קודם כל שזה יישב לכם. יש?
אנחנו מתקדמים. מצוין. אז אחרי שבעצם דיברנו על השאיפה, אנחנו רוצים לדבר על שלב הנשיפה. עכשיו, לפני שאנחנו נדבר על הנשיפה ונבין איך זה קשור לשרירי ליבה, בואו נדבר רגע על שרירי ליבה. אז בעצם יש לנו, דיברנו קודם על התיבה, אמרנו שיש לנו את התקרה, את הרצפה ואת הדפנות. אז במקרה שלנו, הדפנות שלנו זה שרירי ליבה, יש לנו המון שרירים כמובן בגוף, אני לא עכשיו נכנסת לדיוקים של כולם, אלא אני מדברת על 4 מרכזים, והם ממש מופיעים לכם פה, אוקיי? אני הולכת לדבר על השרירים האלה, אם אתם מכירים את השלב הזה שאומרים לכם, חבר'ה מצטלמים, כולם מתקבץ יחד, וככה כולם רוצים להיראות טוב, ואם יש לי ככה איזה בטן מעצבנת, אז מה אני עושה? מושכת את הבטן פנימה. מכירים את הוואקום הזה שאני מושכת את הבטן בחוץ ובפנים? הצלם הולך, אני נושמת, הכל טוב. יפה. אז בעצם גם התופעה הזאת וגם התופעה שקורית אצל המון דווקא נשים, יכול להיות גם גברים פחות מכירה, אבל יותר אצל נשים, במיוחד נשים אחרי לידה, שרוצות ישר אחרי לידה במיוחד, להחזיר את הבטן הרופסת פנימה. אוקיי? ישר רוצים לעבוד על השרירים החיצוניים אלו. אוקיי? זה השריר הרקטוס אבדומיניס, השריר הזה. ישר רוצים לראות את שריר הקוביות. אז הרבה לפני שאנחנו בכלל נעבוד על השריר הזה, אנחנו צריכים רגע להכיר את מערכת השרירים ולדעת ולהבין על איזה שריר אני צריך לעבוד בשביל להכניס את הבטן פנימה. אז בואו נבין שנייה מי הם 4 השרירים. אז שימו לב, יש לנו פה את השריר הזה, אתם רואים את השריר הזה, נקרא טרנברסוס. זה שריר שבעצם עוטף לי את כל מערכת המרכזית של, עוד פעם ברח לי, סליחה, מחילה. כן? עוטף לי את כל השלד, ממש כמו חגורה. אוקיי? עכשיו זה שריר גם שהוא הכי פנימי, הכי צמוד לשלד. אוקיי? זה הטרנברסוס. מעליו יש לי את השרירים האלכסוניים, כלפי מעלה, ואת השרירים שהם כלפי מטה, זה השרירים שמעל הטרנברסוס. בזכות השרירים האלה אני יכולה לבצע תנועה של רוטציות מצד לצד. והשריר שהוא הכי בולט, והכי ניזוק, לצערנו, זה השריר הזה, הרקטוס אבדומיניס. עכשיו, כדי בעצם לעבוד, אמרנו קודם, דיברנו על ההיררכיה של הגוף, אמרנו כשמערכת אחת או שריר או איבר נפגע, בעצם מה הוא עושה? הוא מפיל את כל המערכת, הקרובה אליו לפחות. אז אם נדמיין אישה אחרי קיסרי, או אחרי לידה, ויש לה בריחות שתן, או אפילו איזשהו בקע שרפתי, מישהו שעבר עכשיו ניתוח של בקע שרפתי וכולי. יש איזשהו חתך בשריר, מן הסתם השריר כרגע פצוע, צריך לטפל בו. אם עכשיו נבוא ונתחיל לפמפם כפיפות בטן, האם זה יעזור לה? או אישה עם פרדות בטנית, האם זה יעזור לה עכשיו להתחיל לעשות לנו פה כפיפות בטן ולכווץ את כל השרירים? התשובה היא חד משמעית לא, ולמה? כי ברגע שאנחנו, אם יש היפרדות בטנית או איזשהו פגע בשרירים, כל כפיפה שאני עושה, כל קיבוץ בעצם גורם לכל הקישקע, כל האיברים, לצאת החוצה ולגרום לעוד יותר היפרדות, וכמובן הנזק חמור על התועלת שלו. אז מה אנחנו מסיקים מכאן? מה בעצם אני רוצה להגיד לכם? אם אנחנו קודם כל רוצים לעבוד על העיצוב שלנו, על חיטוב, על השרירים שלנו, השריר הראשוני שאני ארצה לעבוד עליו, זה השריר הכי פנימי, זה הטרנברסוס. עכשיו, מה הבעיה עם השריר הזה? הוא מאוד עמוק, ואני גם לא רואה אותו. ומה אמרנו קודם? רחוק מהעין, רחוק מהלב, אני לא מכיר אותו, לא רואה אותו, קל לי להזניח, אני בכלל לא מבין על מה אני צריך לעבוד. אז בשביל זה אנחנו כאן, להבין שזה השריר, שאם אני מחזק אותו, אני מתקשר עם השריר הטרנברסוס, בהכרח, עוד פעם, סליחה, בהכרח אני מחזק את השריר שמעליו, מן הסתם שהוא מחזק את השריר הכי חיצוני, שזה השריר של הקוביות שאנחנו מאחלים לראות אותם מדי יום. ותתקנו אותי אם אני טועה. אז כן, אז קודם כל כמובן אנחנו פה בשביל הבריאות, כמובן בסופו של דבר תמיד אני אומרת החיטוב והנראות והיופי זה באמת בהחלט הבונוס, קודם כל שנהיה בריאים, אז זה בעצם השריר שאנחנו נעבוד עליו. עכשיו איך כל הסיפור הזה, שרירי ליבה, השרירים האלה מתוך מערכת שרירי ליבה, קשורים בכלל לשאיפה שלנו, כי אמרנו אנחנו היינו בשלב, מזכירה לכם, שלב הנשיפה, לקחנו אוויר, נתקענו שם, אז עכשיו מה אני עושה כשאני מוצא אוויר?
אז פה באמת אנחנו נבין בשלב הבא שלנו, אחרי שהקמנו את השריר, שימו לב, השלב השאיפה שלו זה בעצם נקרא תרגול הריצ'ראץ', אוקיי? אם שמעתם על זה, אז זה יעזור לכם, אם לא, אז נעים להכיר. לפני שנדבר על הריצ'ראץ', הייתי רוצה שאני עכשיו אני אומרת לכם לימון, אוקיי? מה קופץ לכם? איזה שריר קופץ לכם? אפשר לכתוב בצ'אט. לא הראיתי לכם תמונה, לא הערכתם, אין לכם מול העיניים לימון, אמרתי רק לימון. הדמיון ככה הקפיץ לכם את התמונה של הלימון. איזה שריר קפץ לכם? לי קפץ נעמי? בטן, לא יודע למה. בטן? למישהו קפץ בלוטות הטעם? החמוץ? נכון? למה? כי ברגע שאנחנו, גם בלי לראות, המוח מכיר הרי לימון, נכון? הוא מכיר מה הטעם שלו ומה הוא נותן, ולימון ישר מתקשר לבלוטות הטעם. בלוטות הטעם נמצאים על הלשון, לשון זה שריר. מכאן, גם אם לא ראיתי איזשהו לימון מול העיניים, ודיברתי על לימון, יקפוץ לי קצת חמיצות. אמרתי את זה בכוונה כדי לשאול אתכם את השאלה הבאה, אם אני אומרת לכם ריצ'ראץ' רוחצן, כמו שאתם רואים פה בתמונה, איזה סיטואציה זה מעלה לכם? רוחסן בעצם. מה הפעילות שלו? מה הפעולה שלו, סליחה? איסוף. לאסוף בדיוק, סגירה. בדיוק. יופי. אז כשאתם חושבים על שאיפה, אני רוצה שתחשבו על הריצ'ראץ', ושמתי פה, כדי להמחיש את זה בצורה הכי ברורה, כאשר אנחנו מבצעים את שלב השאיפה, הוצאת אוויר דרך הפה, אני מבצעת אוטומטית את פעולת הריצ'ראץ' הרוחסן, הסגירה. זאת אומרת, זה בא ביחד. הוצאנו אוויר, אוטומטית אני סוגרת. אם אני סוגרת, עם איזה שריר אני מדברת? עם השריר הזה, הטרנברסוס. עכשיו, כדי להוריד לכם את זה שנייה לרמת הביצוע, בואו נתרגל את זה ביחד. אז שימו לב, אני רוצה שתעשו רק את השלב של הריצ'ראץ'. אוקיי? יש? זה אומר שעכשיו אתם רק מוציאים אוויר דרך הפה, תמיד האוויר בתנועה, השפתיים, יש פה שרירים רצוניים, אז אנחנו נשתמש בהם בצורה מעגלית, בצורה הזאתי, אוקיי? ואנחנו ככה נוציא את האוויר. עכשיו, כשאתם מוציאים אוויר, תסגרו את הרוחסן, אוקיי? מבפנים, תרגישו שאתם, כמו איזה ג'ינס שכזה קשה להיכנס אליו ואתם נלחמים, זה מה שאני רוצה, אבל בלי מלחמה. אוקיי? אז אני צריכה פידבקים שלכם רגע, נתי תפתח לנו את המיוט. בדיוק פותח לכולם. מהמם. אוקיי? ותבצעו את הפעולה, הוצאת אוויר תגידו לי מה אתם מרגישים. הבטן מתכווצת חזק בעצם? בדיוק, מצוין. אוקיי. אופירה, כן, גם. גם. אוקיי, מי עוד איתנו? אני פשוט לא רואה את השמות שלכם, אז סליחה, אופירה, אני רינה תקרא את זאת, השם שלך. זהו, רינה זאת השלישית, וקוסטנטין. רינה? כן. רינה, מה את מרגישה? אני רגע לא שומע, היא אבל... על מיוט. כן, קצת על מיוט. היא צריכה ללחוץ כדי שאני אוציא אותה ממיוט. כן, אוקיי. רינה, יופי. הופה. אני מרגישה גם באזור הצוואר. הצוואר? כן, כשאני יכול להיות שאת מכווצת, יכול להיות שאת יושבת בצורה כפופה. לא, דווקא בצורה זקופה אני אוקיי, יושבת. יופי, מצוין, צורה זקופה. וכשאת מוציאה אוויר, אני רוצה שתדמייני את האזור התחתון, פשוט נכנס פנימה. בטן עוד יותר פנימה נשבת. אוקיי, את צריכה להרגיש? כן, בהחלט. יופי. אז אחרי שכולם הרגישו, בואו נשלב את השאיפה ונשיפה. בואו נחבר ביחד. אוקיי? אז בואו ניקח אוויר דרך האף. מה אמרנו שאנחנו לוקחים אוויר? צלעות החוצה, מתנקות. אוקיי? שאיפה. הרחבנו את הצלעות. הבטן מתחילה להישאב לאט לאט פנימה. בהוצאת אוויר אני אוספת עוד טיפה את הבטן מבפנים. בעצם אנחנו מתחילים ליצור לחץ תוך בטני. אוקיי? יופי. עכשיו, בואו נתרגל את זה, נעשה את זה 4 פעמים, וננסה להחזיק את הריצ'ראץ' סגור ל5 שניות. אוקיי? אז בואו ניקח אוויר שאיפה לצלעות. אנחנו מרחיבים את הצלעות, ובהוצאת אוויר, 5,
4, להחזיק 3, 2, 1, ואפשר להרפות. להוריד את הרוחסן חזרה, לפתוח את הרוחסן. ושוב, שאיפה לצלעות. הרחבנו את הצלעות, שרפת יורדת, נשיפה הוצאת אוויר. ולפתוח חזרה את הרוחסן. מצוין, ושוב, שאיפה. לקחנו אוויר, שימו לבית חזה עולה, אוטומטית הכתפיים אחורה, הוצאת אוויר, רוחסן נסגר. ולשחרר. כן, ננשום, וניקח עוד אחד, שאיפה דרך האף. כן, אני ממלאה את הריאות, מוגלובין ישר אוסף לי חמצן, ועכשיו השריר. אוקיי, אז עד השלב הזה בעצם למדנו שאיפה ואיך נושמים בצורה נכונה בזמן ביצוע התרגיל. אנחנו תכף נעמיק את זה יותר. חשוב לי באמת שכולם באמת יהיה להם ברור השלב הזה, כי אנחנו תכף נדבר על רצפת האגן ושם נוסיף עוד חלק לסיפור. אז אני מקווה שזה יושב לכם טוב. אני מרגישה שבנשיפה, כשסוגרים את הרוחסן, אז כן. הכתפיים שלי אוטומטית עולות. בוא נעשה את זה. הכתפיים דווקא קודם גם רינה הזכירה צוואר. מעניין למה דווקא פה מתנקז לכם? יכול להיות שיש דלקת או איזשהו עומס בלי קשר? יכול להיות? לא, כי בשלב הראשון של הנשיפה, כן. הכתפיים כאילו מתרחבות כזה אחורה, הן כאילו הולכות אחורה. ואז זה נסגר. ואז שמתחילים לסגור את הרוחסן, אז כאילו, אז הכתפיים יותר כאילו למטה. מתכווצות יותר, כן, אבל גם מתכווצות יותר פנימה. יותר פנימה. קודם כל הגיוני לגמרי. ואני כן רוצה שתשימו לב שאת כל הדעת שלכם, גם ככל שתתרגלו יותר, תתרכזו רק באזור של המרכז. אוקיי? ככל שתתרגלו יותר, ולא דווקא לספור עד 5, הייתי רוצה שתגיעו גם ל10, אתם תרגישו איך כל הדעת והכוונה שלכם, ממש אתם מתרכזות באזור של המרכז. הכתפיים בהחלט מה שאמרת, טיפה, כמו שאני לוקחת אוויר שאיפה, אמרתי לכם גם קודם, הכתפיים הולכות אחורה, אז מן הסתם כשאנחנו טיפה משחררים, אז הכתפיים גם נשמטות חזרה קדימה. הגיוני לגמרי, אבל ככל שתתרגלו יותר, וזה מה שבעצם אני רוצה שתעשו, אם גם תזכרו רק, כן, מכל ההדרכה הזאת, רק את הביצוע הזה, אתם תרוויחו בענק, כי באמת אתם זכיתם עכשיו להכיר את השריר, שגורם בעצם לכל מערכת השרירים שלנו, המרכזית, שהיא אחראית גם על היציבה, קודם כל לראות גם יותר טוב, וגם הבריאות שלכם מבפנים. אנחנו בעצם מתקשרים, עוד פעם אני חוזרת, עם הטרנברסוס, שהוא בעצם השריר שמושך לי את שאר השרירים פנימה. אז זה רק עניין של תרגול בגדול, ולהתרכז. רינה, יש לך שאלה? לא, אני כרגע עושה את זה. מהמם, יפה. אוקיי, אז אנחנו מתקדמים לשלב הבא. אוקיי, בואו נראה רגע שהוא הולך אחורה. סליחה. אוקיי, אז השלב הבא שלנו בעצם, זה בעצם רצפת האגן, אוקיי, שבעצם הרבה ככה נשים בעיקר שומעות על זה, ובדרך הנשים יותר נפגעות כביכול באזור הזה, בגלל הלידה. אז בעצם יש לנו פה תמונה, פרופיל נשי, שחתוך כמובן באמצע, פה יש לנו את אזור הישבן, זה עמוד השדרה, זה עצם הפוביס, ואלה איברים של האישה. עכשיו, אותו דבר נראה ככה הגבר למעט הרחם. כאילו מינוס פלוס, כן? אז זה האיברים, אבל למעט הרחם. אז זה רלוונטי גם לגברים, הכל בסדר. אז בעצם למה אנחנו רוצים לדבר על רצפת הגן ואיך הכל קשור? אז אמרנו קודם, שרפת זה התקרה, השרירים שתופסים אותנו ביציבות, כדי להעלות לחץ תוך בטני, כשאנחנו עושים נניח איזושהי תנועה אם אני רוצה להרים רגל הצידה, או שאני רוצה כמה תנועות, לעשות מעברים בתנועות בזמן אימון, או אני מרים משקולות, אני צריך לגייס את האוויר, אמרנו שיהיה חמצן לשריר, ואז אני צריך גם שכדי להרים את המשקולת, אם אני בחדר כושר, אני צריך גם לעמוד בצורה זקופה ולא להתנדנד עם המשקולת, אוקיי? אז הלחץ תוך בטני בזמן הוצאת אוויר שאני סוגר את הרוחסן,
שומר לי בעצם על היציבות. אז כאשר אתם עושים איזשהו תרגיל מסוים, במיוחד בחדר כושר, שימו לב שכאשר אתם בביצוע מסוים, בפעולה מסוימת, ההוצאת אוויר מתלווה בעצם עם הרוחסן. זה מה שאני רוצה שתזכרו בעיקר. אוקיי? עכשיו בואו נעמיק את זה יותר ונדבר על רצפת אגן ונראה איך זה בכלל גם קשור לכל מערכת היציבה שלנו. אז רצפת אגן יש תפקידים ממש מרכזיים בגוף, במיוחד בגוף האישה. אז דבר ראשון, יש לנו פה זה בעצם השריר המדובר, כן, רצפת אגן זה השריר המדובר שאתם רואים פה, והוא נאחז, בעצם זה רשת של שרירים יותר נכון, זה לא שריר אחד, זה רשת של שרירים, עם כלי דם, ממש חיים בפני עצמו, הורמונים, יש לנו פה כמובן זרימה של דם מלאה, והתחבר לנו פה מעצם הזנב ועצם הפוביס, ומה שמעניין פה בעיקר ברצפת אגן, ואולי אתם יודעים ואולי לא, אז אני אשמח לחדש לכם, שאותם איברים שנמצאים על האגן, הם לא עוברים דרך, קצת בתמונה פחות זה, הם לא עוברים ליד רצפת האגן, הם עוברים דרך רצפת האגן. זאת אומרת ממש, אם הכף היד שלי זה הרצפת האגן, אז אותם איברים, הצינורות של אותם איברים, עוברים דרך רצפת האגן. אוקיי? זה אומר שבעצם ברגע שרצפת האגן נופלת, מכל מיני סיבות, אם זה הריון, אם זה בריחת שתן, או אם זה ניתוח, אז בעצם מפיל לנו אוטומטית את כל השרירים. אז התפקיד המרכזי פה של השריר, זה להרים לי את אותם איברים ולמקם לי אותם במקום. עכשיו, בשונה משאר האיברים, משאר השרירים בגוף, גם האיברים, רצפת אגן עובד כנגד כוח המשיכה, תמיד ימשוך כלפי מעלה. לעומת זה, אם עכשיו היד תהיה פה למעלה, ישר הגוף, כוח המשיכה, יפיל לי את היד למטה, זה השריר היחידי שתמיד עובד נגד כוח המשיכה, כי יש לו תפקיד ממש ממש חשוב בהחזקת אותם איברים. אוקיי, אז מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה את המעי, הסוף של המעי יוצר לי כאן את הצינור של פי הטבעת, יש לנו פה את הרחם, שהצינור פה זה הנרתיק, יש לנו פה שלפוחית השתן, שיש לנו את הצינורית של השתן. עכשיו, איזה נזקים יכולים להיגרם לי? למשל, אם נגיד איבר, כמו שאמרנו עוד הפעם אני חוזרת להיררכיה של הגוף, אם איבר אחד ניזוק, נגיד בוא ניקח את המעי, אוכלים בצורה לא תקינה, התזונה שלנו לא טובה, הצואה לא יוצאת בצורה טובה, יכול בעצם לגרום מכאן איזושהי בעיה באיבר, אוטומטית הקיר של המעי, הגס, נצמד לי לרחם, יוצר לי איזושהי דחיסה בצורה הזאת, ואז הצואה לא יוצאת בצורה תקינה, אנחנו יכולים לסבול חלילה מתחורים, מפיסורה, אז ברגע שהאיבר עצמו פגוע, אוטומטית מחליש לי את הצינור, כי אנחנו לוחצים בזמן שיש עצירות, אוטומטית מי נחלש? השריר של רצפת האגן. סליחה. אוקיי? השריר הזה נחלש. אחרי לידה, הבטן, הרחם גדל, התינוק, כמובן שבא לעולם ככה נותן, כתוצאה מהגודל של הבטן, לוחץ על שלפוחית השתן, יש יותר בריחות שתן לנשים, במיוחד אחרי לידה. זה מהסיבה שבעצם כתוצאה מהעומס של התינוק, יצר לי עומס אוטומטית על הרצפת האגן, על השריר והכל קורס, אז מה אני צריכה לחזק? תכף נדבר. וגם לגבי השתן, אותו דבר שלפוחית השתן, יש הרבה אנשים שפשוט מתאפקים מיתר על המידה. לא, פעם שמעתי שמישהי אמרה לי, אני מתאפקת, כי אמרו לי שזה טוב, אז חשוב להבין שזה ממש יכול לגרום לבעיה באמת של ריקון של השתן, ואז יכול לפגוע לי בצינורית השתן. כאשר יש איזשהו גם צואה או שתן, חשוב מאוד להתפנות מיידית וגם בנחת וברוגע, לא ללחוץ, אוקיי? אנחנו רוצים, אחד הדברים המרכזיים בתפקיד של רצפת האגן, שזה שריר רצוני, ויש לנו יכולת של שליטה, של קיבוץ והרפאיה. לעומת שריר הלב, למשל, שאין לי שם שליטה. בשריר הלב הוא פועל כל הזמן ואין לנו שליטה עליו, ואלה שרירים שיש לנו כאן שליטה. אז סיפרתי לכם את כל זה, כדי לחבר אותנו שהדרך של לתקשר עם השריר הזה של רצפת אגן, הוא דרך הסוגרים. אוקיי? אז הסוגרים אמרנו פי הטבעת, הנרתיק והשתן, ואני רוצה עכשיו בתרגול הבא שלנו, שזה נקרא תרגול המעלית, תכף נסתכל ונראה ביחד, אבל אני רוצה שרגע תדמיינו שאתם, אם אנחנו כבר יושבים, כאילו אתם יושבים על גולה, ומנסים להרים את הגולה בעזרת פי הטבעת דווקא.
אוקיי? למה אני מכוונת אתכם לשם? כי יש לי פה עוד שרירים, וכדי לעבוד ולהכיר את השרירים האלה, שנקראים הסוגרים, אני צריך לדעת להפריד תנועה. כי אם אני מכווץ את שרירי הישבן, אני כנראה לא אכווץ את השרירים האלה, את הסוגרים. אוקיי? אז אני רוצה עכשיו בתרגול הבא, שתדמיינו שיש לכם פה איזשהו גולה, ואתם צריכים לאסוף את הגולה עם השריר של פי הטבעת. אוקיי? אז בואו ניקח לנו רגע זה כמה שניות של ריכוז, ורק לנסות להרים את הגולה. רק כדי להרגיש את השריר הזה, זה הכל. עכשיו, אוטומטית שזה מתכווץ, אני גם רוצה לכווץ אותם, בסדר? לא בהכרח רק את פי הטבעת, גם כמובן את השרירים האלה. אתם יכולים לכתוב, להגיד לנו אם הרגשתם, הצלחתם, אם הצלחתם להפריד תנועה, אם הישבן התכווץ בסיפור הזה. אני מרגיש שמכווצים את פי הטבעת, אז זו תנועה ראשונית כזאתי, וכשמנסים גם את בית השופחה, זו תנועה יותר מלאה כזאתי של כל האזור. נכון, איזה אזור? כל רצפת האגן בעצם, בדיוק החיבור ביניהם אני מרגיש. בדיוק, יפה. אז אתה כבר ממש בשלב מתקדם, מצוין, אתה מרגיש את זה. מי שמרגיש כמו נתי, אז ממש שלב מתקדם. אם אתם לא מרגישים שאתם מצליחים לאסוף, זה לא אומר שאתם לא אוספים, זה אומר שהשריר כל כך חלש, שאתם עכשיו עוד לא מרגישים אותו. זה אומר, ככל שתתרגלו יותר קיבוצים, זאת אומרת, תנועת ההתאפקות, כן? כשאנחנו מתאפקים, אנחנו הרי מכווצים את אותם סוגרים באופן אוטומטית, כי אמרנו שזה שריר רצוני, אוקיי? אז אתם תרגישו לאט לאט איך התחושה חוזרת, ואוטומטית אם קיבצתם, מן הסתם את מי ריפיתם, וחיזקתם את השריר הזה, תקשרתם עם השריר הזה. מאחר ואין לי גישה לשריר הזה, הגישה שלי והדרך היחידה שלי לתקשר איתו, זה רק דרך אותם פתחים. אוקיי? כמו שאמרנו בתרגיל הקודם, כדי לדבר עם הטרנברסוס ולתקשר איתו, הדרך שתקשר איתו זה בעזרת תנועת הוצאת אוויר, אני מוציאה אוויר, תנועת הריץ'-רץ'. אוקיי? אז בעצם שאנחנו אומרים שאנחנו רוצים כאילו תמיד לשחרר, אם יש לנו שירותים, זה כדי לא לכווץ אותו יתר על המידה כל הזמן, שהוא גם יהיה לו זמן להשתחרר ולהימתח דווקא? בהקשר של שירותים ולהוציא, דווקא שם זה יותר קשר של התרוקנות, כי בעצם צואה שנשארת לנו במעי יכולה לגרום לנו לרעלים, וליצור הרבה יותר נזק מאשר תועלת. אז אנחנו רוצים למנוע את הרעלים, גם בשתן אגב, בשלפוחית השתן, גם יש שם רעלים וכן הגוף מסנן אותם מהריאות, אנחנו צריכים כמה שיותר להוציא אותם מהר החוצה. דווקא פה, בשלב של ריקון, שהתרוקנות, הייתי משתמשת בנשימה שרפתית, ולא בנשימה צלעתית. אני לא רוצה לכווץ את הרצפת האגן, אני רוצה להרפות אותה. אז בשלב של התרוקנות, כן הייתי משתמשת בנשימה השרפתית, כדי לשחרר לגמרי ולהתרוקן. אוקיי? לכן צריך להיות ממש בצורה משוחררת, כשאתם בשירותים בלי טלפונים, בלי ספרים, ממש לתת את הדעת, כדי לא לגרום עוד פעם לתחורים, שזה קורה להמון אנשים. אוקיי? ממש להיות בצילות. פה אנחנו מדברים על הסוגרים בזמן מאמץ, כשאנחנו רוצים להעלות לחץ תוך בטני. בלחץ תוך בטני אני צריך שהקופסה שלי תהיה אסופה לגמרי. המקום היחיד שאני בעצם מוציא את האוויר זה דרך הפה בלבד. ההוצאת אוויר. עכשיו בואו נבין איך אנחנו מוסיפים איך אנחנו מחזקים את אותו שריר, בהתאם נגיד ביצוע התרגיל. אז באמת פה הבאתי לכם את הדימוי שנקרא המעלית, אם מישהו שמע על זה. אז מה שיש לנו כאן זה בעצם, אם כל האזור התחתון שלנו בעצם נדמה את זה ללובי, אז כל האזור של האגן זה בעצם הקומה של החניון. זאת אומרת, אני רוצה לעלות מהחניון ללובי. אוקיי? מי זה הלובי? זה השרירים שלנו שדיברנו, הטרנברסוס. אז איך אנחנו עושים את זה? בוא נחבר את הכל ביחד. יש לנו את השאיפה שלקחנו לצלעות, הרחבנו, שאיפה. יש לנו את הנשיפה, שזה בעצם הרוחסן, התחלנו לסגור. עכשיו הרוחסן לבדו יכול להיפתח לי לאט לאט. מה זה?
אוקיי? השתקתי. יש פה שאלה? אוקיי, אז אם אנחנו, עוד פעם אני חוזרת, יש לנו את השאיפה צלעות, נשיפה רוכסן, עכשיו הרוכסן יכול להיפתח, נכון? יכול לאט לאט להיפתח, אז מה אני צריכה שיהיה לי מעל הרוכסן? כפתור. הכפתור שלי בדימוי הזה זה בעצם הסוגרים. עכשיו שהסוגרים והגב בצורה, הכל עשו עם לחץ תוך בטני כמו שצריך, אפשר לבצע פעולה. עכשיו כמו שאמרנו, החיים הם לא רק סביב מזרן, הפעולה שאני מדברת זה אם אתם צריכים להרים ילד, אם אתם צריכים להרים עכשיו, לנקות את הבית, להרים רהיטים, להרים סלים מהסופר. הפעולה הזאת של האיסוף היא הפעולה הנכונה כדי לשמור לכם על מי? על מערכת השלד, על הגב. אוקיי? בתנועת הריצ'ות שאתם עושים, גם תשימו לב, אתם תרגישו הרחקה בעצם של החוליות. כי אם בעצם החוליות שלנו ככה צפופות, אחת קרובה לשנייה, אז בעצם עם הזמן נוצר לנו שחיקה בחוליות ועומס יתר עליהם, מפה יש לנו בלק ופריצת דיסק. פה אנחנו רוצים בעצם להפריט החוליות קצת, זה אומר שהגב שלכם צריך להיות ישר, לא בהקשתה, יש לנו את ההקשתה ויש לנו גלגול אגן החוצה וגלגול אגן פנימה. אז אני רוצה שהגב שלכם יהיה במנח גלגול אגן פנימה. הפעולה של הריצ'ראץ' מגלגלת אוטומטית את האגן פנימה. יש פה באמת אוקיי? איזה רצון לחזרה לפעולה של הנשימה ועם הריצ'ראץ', בעצם לפני הבקשה לחזרה, לפני שעושים את התרגול עכשיו בעצם. אם אפשר לעשות אוקיי. חזרה כזה של נשימה. נעשה חזרה, יפה, אז עכשיו, אז זהו, אוקיי, מעולה. אז בואו נעשה תרגול ביחד, ואנחנו עכשיו חוזרים בדיוק לבסיס, ואנחנו נוסיף גם רצפת האגן. אז כמו שאמרנו, אנחנו מתחילים מהצלעות, שאיפה. אוקיי, בואו ניקח אוויר, כולם ביחד, שאיפה לצלעות. אוקיי, בואו נחזיק אפילו שנייה את השאיפה לשלוש, שתיים, אחד, תרגישו שהבטן נכנסת קצת פנימה. עכשיו תעשו את התנועה של הריצ'ראץ', סגירה, תוציאו אוויר. אוקיי? עכשיו, תוך כדי הסגירה, אני גם מוסיפה את תנועת הקיבוץ של הסוגרים. עכשיו אני צריכה להחזיק את הקיבוץ 10 שניות, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר לאט לאט. התרגול סבבה? זה כאילו זה מה שרציתם? גדול. כן? יושב טוב? כן, כן. מעולה. בואו נתרגל את זה עוד פעמיים. אז יש לנו שאיפה לכיוון הצלעות. אנחנו מרחיבים את הצלעות. ועכשיו מפה הוצאת אוויר. ועכשיו אני מוסיפה גם את הקיבוץ של רצפת האגן, את הסוגרים. מה אני מכווצת? שימו לב, לא את השרירי הישבן, אלא את הפתחים. ממש הגולה הזאת שאמרנו שאנחנו רוצים לאסוף. 6, 5, 4, 3, 2, 1, ותשחררו לאט לאט. מצוין. בואו נעשה את זה שוב. שאיפה לצלעות. ונשיפה. עכשיו ישר סוגרים גם ביחד, זה כאילו ממש בא ביחד בזמן תרגיל. אנחנו מחזיקים ל7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר. עכשיו שימו לב שגם במעלית, כמו שהמעלית עולה, נכון, היא עולה במקטעים, היא לא עולה ככה צורה מהירה, אנחנו בסופרלנד, היא גם יורדת באותו קצב. אז גם כשאנחנו משחררים בסופו של דבר, זאת אומרת אנחנו מסיימים את הפעולה, מסיימים את התרגיל, אני לא רוצה שהשחרור יהיה בום, כאילו קפיצה כזה וזעזוע לשרירים. וואי, סליחה שנייה. ילדים. אז כן, אנחנו לא רוצים שיהיה בום, אנחנו רוצים גם את השחרור לשחרר בצורה הדרגתית. בסדר? אז זה גם חשוב לזכור. מתי אני משחרר בעצם את אותם שרירים? כשאני מסיים נניח תרגיל, הורדתי את הסלים, הורדתי את הילד, אוקיי? שם אני בעצם משחרר לגמרי את אותם שרירים. התרגול יושב לכם טוב? זאת אומרת, חייב לתרגל אותו, כן? כל יום, זה לא משהו שככה מעכשיו לעכשיו נבנה, אבל עצם זה שיש לכם את ההבנה ואת התהליך ואת ההיררכיה של השלבים, זה הכי חשוב לי. מפה אחר כך תרגול יומיומי, אתם תרגישו נפלא.
זה תרגיל מה אתם מדהים, אומרים? אני עדיין, אני עושה, אולי זאת שאלה לסוף, אני לא יודע אם אני מקדים, אבל תגידי לי מקסימום אם תתייחסי לזה בסוף. אין בעיה. נגיד שאני מרים איזה משהו כבד, אז אני בעצם רוצה גם, לא ידעתי שיש את התרגיל הזה, אבל אני עושה משהו דומה בלי לדעת, בעצם אוקיי. מנפח גם את השרפת, גם את החזה, ואז מכווץ את הבטן חזק. עכשיו פה בעצם השרפת היא היחידה נראה לי שרפויה בתהליך הזה, או שאני טועה. היא לא, היא יכול להיות שאתה לא מרגיש אותה, שהיא רפויה, אבל היא בעצם נותנת לנו איזושהי תמיכה וסגירה. כי אני רוצה ליצור מצב של מכוך פנימי. עם השריר, הטרנסברסוס, השרפת מלמעלה, הרצפת הגן מלמטה, ואז יש לנו פה לחץ. עכשיו, איפה זה טוב? איפה הדוגמה יכולה להיות ממש טובה ואפקטיבית, יכול להיות גם שתזדהו? נגיד שאתם צוחקים או משתעלים, אז שנייה אחת לפני השיעול או שמתעטשים, לסגור, לעשות את כל מה שאמרנו, לסגור את הסוגרים חזק, ואז בעצם הלחץ נשאר פנימה ולא מתפרק החוצה, ואז יוצר בריחות שתן, יוצר לחץ על רצפת האגן, מפיל לי את רצפת האגן. אז דווקא שם אולי אפשר ממש להזדהות ולהתחבר, שבזמן שיעול או צחוק או קפיצה אפילו, יש הרבה בקפיץ נשים שמדווחות שהן לא יכולות לקפוץ או לצחוק, מתביישות לצחוק בציבור, כי יש בריחת שתן. למה? ואז הצחוק מחמיר את הבריחה, כי הכל רועד, אין שם איזושהי סגירה של מכוך. אז הטכניקה כאן היא בעצם לסגור לפני ואז לקפוץ. לסגור לפני ואז להרים. לסגור לפני ואז לצחוק מי שסובלת, ואז מן הסתם הזמן יעשה את שלו, השריר יתחזק מאוד, וכששריר מתחזק הוא גם, הוא אמר כמו שדיברנו קודם, הוא מחזק את האיברים שמעליו ואחד בונה את השני, ואפשר ממש לרפות את עצמכם אם חלילה מישהו סובל מבעיה כזאת או אחרת. אז ענה לך השאלה? כן, זה מדהים, זה בעצם שתי שיטות שונות, נגיד, מה שאני עושה, אני בעצם עושה בדיוק את אותו דבר מסתבר, רק אני פשוט נושם שרפתית לפני, אבל נשימה מנפח את שרפתית היא הבטן. דווקא מתנגדת לכל הדבר הזה, אז בעצם אתה עכשיו בעצם שאני, מנפח את הבטן, נכון נתי? הבנתי אותך כן, נכון? כן, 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 אני בעצם מתחיל את כל הנשימה בניפוח הבטן, ואז אני עושה סוגר את רצפת האגן, גם סוגר את הטרנסברסוס, כן. אבל בעצם אני עושה רשימה שרפתית לפני. ופה Mm. כשאני לא עושה את הנשימה השרפתית, האמת שאני מרגיש שזה מחזיק לי יותר את המקום. יותר לאורך זמן. כן. זה, למה? למה? כי אנחנו עובדים על השרירים המייצבים. ואני צריכה את השרירים המייצבים כדי להחזיק עוד פעם את הפעילות, את הפעולה שאני בוחר לעשות לאורך זמן. אוקיי? ואם אני גם נושם נכון, אז יש לי אספקת חמצן, מה שדיברנו בהתחלה. אז יש לי גם אספקת חמצן, גם החזקה של כל המערכת. אין שום סיבה שאתם תקרסו באמצע תרגיל או באמצע פעולה כלשהי. כן, שימו לב גם למנחים של הגב, גם זה גם חשוב, מה שאמרנו. טוב, זה כבר לתרגול ממש פיזי, אבל מי שמכיר גלגול אגן החוצה, גלגול אגן פנימה, אז זה חלק כמובן. אמרתי שתנועת הריצ'ראץ' מבצעת לי את הגלגול אגן פנימה. זה מה שחשוב לי שתדעו, אוקיי? אז כל שאר המשתתפים שלנו, כולם השארנו קו, ויש לכם שאלות לפני שאנחנו מתקדמים? פיקס? פיקס. פיקס. יאללה, איזה כיף. אנחנו מתקדמים. אוקיי, אז באמת השלב האחרון בסדרה שלנו כאן, בהדרכה, אנחנו נדבר על המחלה שאין לה תסמינים מוקדמים, שנקרא אוסטאופורוזיס. בעצם אוסטאופורוזיס, אם אתם מכירים, זה בעצם בריחת סידן מהעצמות. ומה שמעניין בעצם, שמי שלא מכיר את העצם חושב שעכשיו זה איזשהו, ככה, עצמות משתנים רק כשנולדים, בעצם לתינוקים יש הרבה יותר עצמות ממבוגר. בסופו של דבר העצמות האלה מתאחים והופכים להיות עצם גדולה, אבל תכלס בתוך העצם קורה המון דברים מופלאים, ובואו נכיר את השחקנים המובילים בתוך העצם, שהם בעצם האוסטובלסטים והאוסטוקלסטים, הם בעצם התאים הבונים, התאים המפרקים, אנחנו זקוקים לשניהם, זאת אומרת אי אפשר בלי אחד מהם, אם חלילה יש איזושהי פגיעה בעצם, אז יש לנו את התאים המפרקים שמפרקים עצם ישנה, והתאים הבונים שיוצרים לנו רשת של עצם חדשה, והמטרה שלנו כל הזמן שהעצם תהיה כמה שיותר צפופה, כמה שיותר חזקה. עכשיו איך אנחנו גורמים לזה לקרות?
אז באמת היה לנו מחקר שלקח, שבעצם מכירים את כל העניין של אוסטאופורוזיס, ואמרו אוקיי, מה בעצם בונה לנו את העצם? סידן. אז בואו לקחו קבוצת נשים, ודווקא נשים יותר סובלות מגברים בכל מה שקשור לאוסטאופורוזיס, גם גברים, אבל יותר שם נשים סובלות, במיוחד נשים רזות. תכף נבין גם למה. אז בעצם מה עשו? לקחו קבוצת נשים והמיסו עליהם סידן לאורך שנים, עקבו אחריהם המון המון זמן, ובסופו של דבר הגיעו לאיזושהי נקודה שבעצם רצו לראות את תוצאות המחקר, וראו שלמרות כל השנים של הסידן וכולי, שום דבר לא עזר, עדיין נשים סבלו מאוסטאופורוזיס. אותו מחקר אמרו, טוב, אוקיי, לא תזונה, בוא ניתן להם תוספי תזונה. אותו דבר, מעקב אחרי כמה שנים, אותם תוצאות לא באמת השפיע על העצם. אולי במעט, אבל לא משהו גרנדיוזי, כפי צפו. בלי קשר למחקר הזה, נעשה מחקר אחר. היה איזשהו משלחת לכיוון החלל, של חבר'ה ממש צעירים, בני 20, כולם בריאים בנפשם, גופם, והם היו צריכים לשהות בחלל למשך חודש שלם. לאחר החודש אותה משלחת חזרה לארץ, ובעצם כולם חזרו עם אוסטאופורוזיס ברמה הכי גבוהה, אני חושבת שאפילו הם לא החלימו מזה, ואז בעצם פה הצליבו את המחקרים והבינו שעצם העובדה שאנחנו חיים פה על כדור הארץ, הכוח המשיכה כבר נותן איזשהו כוח לעצם ומחייב את אותם תאים בונים ומפרקים לעבוד בצורה יעילה. איפה בעצם הבעיה מתחילה? הבעיה מתחילה שמגיל 30, אצל כולם, גברים ונשים כאחד, יש נסיגה בין התאים הבונים לבין התאים המפרקים. זאת אומרת, התאים הבונים מתחילים ללכת ככה, להתעייף, לישון, רוצים לצאת לפנסיה. לעומת זה, התאים המפרקים עובדים בצורה יעילה, כמו שהם עבדו כל הזמן. זה לא שהם עובדים יותר, פשוט עובדים אותו דבר. התאים הבונים הם בעצם כביכול הישנים והבעייתיים. סורי. הם הישנים והבעייתיים. לכן, אז עצם זה שאנחנו חיים פה על כדור הארץ, יש לנו כביכול, כי אמרנו נשים בדרך סובלות מזה, גם גברים אמרנו, אבל בדרך נשים, יש עד גיל 60-70, ככה, רק שם בעצם מגלים את התופעה הזאת של אוסטאופורוזיס, כי יש את ה-30 שנה, זה 20 שנה, שלוקח לעצם ממש בצורה איטית להתפרק. עכשיו, מה אנחנו צריכים לעשות בשביל זה? כבר מגיל 30, קודם כל להכיר את התופעה הזאת, לא לחכות לגיל 60-70, אוסטאופורוזיס, עשיתי בדיקה של צפיפות עצם, ואני מבינה שהעצם שלי ממש מחוררת. זה אוי ואבוי מי שמגיע לשלב הזה, ולכן אני ממש מדגישה את זה בהדרכות שלי, ואני שמחה שאני עושה גם בהדרכות לנשים, במיוחד אחרי לידה ונשים צעירות, כדי להעלות את המודעות, שככל שאנחנו נקדים ואנחנו נפעל לכיוון חיזוק העצם, שתכף נדבר באיזה דרכים, הרווח שלנו בשנים שבו אנחנו כבר רוצים ככה באמת לנוח על עלי דפנה וליהנות מכל הפירות שככה צברנו במהלך השנים, וחלילה לא להגיע למצב, בטח שלא כיסא גלגלים ולא להזדקק לאף אחד, חכם עיניו בראשו ולומד ומבין שזו מחלה שאין לה תסמינים, אלא אם כן אתה הולך ובודק, כמובן, ואם יש איזשהו גנטיקה וכולי, אבל בדרך כלל אנשים לא בודקים ובכלל לא מעניין אותם, והם בכלל לא רוצים בכלל לדעת שדבר כזה קיים, וזה לא בגלל, זה בגלל מנגנון של פחד, של הישרדות, וזה בסדר גמור, אז לכן חשוב כן לדעת וכן לתרגל. אז איך אנחנו בעצם מחזקים את העצם ביום יום? אז העצם, כדי לעורר, אמרנו שהתאים הבונים הלכו לישון, יצאו לפנסיה בגיל 30, אז אני רוצה לעורר אותם, נתחיל להגיד להם, חבר'ה, זה ממש לא הזמן, תעבדו בקצב שלכם, אז הדרך של לעבוד עליהם זה בעצם עומס ודחיסה, כמה שיותר. אוקיי. אז איפה אנחנו רואים את זה ביום יום? לבחור, ממש ככה, לבחור בלעלות במדרגות. עצם זה שאתם עולים מדרגה אחרי מדרגה, יוצר כל הזמן חוסר איזון על אחד הרגליים, ואז ככה מעורר לי את אותם התאים הבונים. או לעמוד על רגל אחת, אוקיי? זה גם אופציה. או בחדר כושר, בהתעמלות, לבחור להיכנס בסטודיו לשיעורים שיש שיעורים ממש של בניית עצם, להרים משקולות, אוקיי? כל העבודה של התנגדות עם גומיות, ממש גם עם הידיים, לא רק עם הרגליים, כן? גם עם הידיים לעבוד על התנגדות, כל זה בעצם תרגילים שאנחנו עושים אותם היום כשאנחנו צעירים, והרווח שלנו הוא כמובן בעתיד, כי העצם הרבה הרבה יותר מתחזקת ונבנית, בלי קשר לזה ולצד זה, כמובן שתזונה, אסידן, זרחן,
ויטמין D, אוקיי? תזונה נכונה, תזונה ללא סוכרים יותר מדי, גם משמרת לי על העצם, כי גם סוכרים כתוצאה מסיקור יכול גם לפגוע לנו בעצמות, אז כמובן שלתזונה יש פה גם השפעה ממש חזקה, אבל כרגע בואו נתמקד באמת באיזה פעילות אני רוצה שתעשו. עכשיו שימו לב שאמרתי לעלות במדרגות ולא לרדת במדרגות. כל ירידה במדרגה בעצם יכולה לפגוע לי בסחוס של הברך, אז אנחנו נבחר כן לרדת במעלית. אם אין מעלית אפשר גם לרדת הפוך, אבל זה קצת מסוכן, אבל בכל אופן, יפה. בחיים האמיתיים, כן לבחור באמת מדרגות, זאת אומרת פעם הבאה שאתם רואים מדרגות, תחשבו על העתיד. אז זה סביב באמת העניין של האוסטאופורוזיס. יש שאלות בנוגע לזה? מה עם קפיצות? מה עם? קפיצות עם דלגית. קפיצות. הן גם קפיצות. מחזקות את העצם? הקפיצה היא יותר מחזקת לנו את עניין, אם יש לנו בעיה ביציבה, אוקיי, אם יש איזשהו אישו סביב היציבה, אז ככל שאת מחזקת קודם כל את הנשימה ואת רצפת האגן, אוקיי? אז בעצם את יכולה לחזק את השרירים, אבל לא דווקא קפיצות יחזקו לנו את העצם. זה יוצר לי יותר זעזוע אפילו לעמוד השדרה. אוקיי, אוקיי, טוב לדעת. כן, כן. אבל אם תקפצי על רגל אחת, יכול להיות שזה באמת כבר יעשה את הפעולה שאנחנו מדברות עליה. זאת אומרת, קפיצה ועומס על רגל אחת, אבל קודם כל לוודא שהכל אסוף בצורה תקינה, כל המחוך, כמו שדיברנו בהתחלה, ואז הקפיצה, השילוב של הקפיצה, את יכולה בהחלט להשיג תוצאה טובה. אוקיי. כן, כן. מעבר לזה, פשוט תבחרו לעמוד על רגל אחת, אם זה במטבח, אם זה שאתם מחכים לתור, פשוט לבחור בדברים האלה, כי אחרת באמת, אם אנחנו לא עושים איזושהי פעילות מסוימת, מתי באמת אנחנו פוגשים את הבניית עצם. אז זה ממש ממש חשוב, ובעצם כדי להבין איך כל זה גם קשור לרצפת הגן, כי אמרנו שבעצם השרירים שלנו, אמרנו שהם נאחזים במי? הם נאחזים בעצמות, וגם השריר של רצפת הגן הוא על, אם אתם רואים פה בתמונה, ממש פה, זה השריר של רצפת הגן, יושב. אז ככה, ברגע שגם השריר עובד בצורה תקינה, הוא נותן לי ישר, מחזק לי גם את העצם, וכשהעצם חזקה אז גם מחזק לי את השריר, זאת אומרת, אחד מפעיל את השני, וחלילה עוד הפעם, אם יש איזשהו פגיעה או איזשהו נזק, אז אפשר כבר להרגיש שכל המערכת בעצם קורסת. אז המטרה שלנו זה להקדים רפואה למכה, להיות תמיד בשלב המניעה, וחלילה לא בשלב שאחרי, לא להיזכר, אם קורה אחרי אז אחרי, מה לעשות, אז עדיף מכלום, אבל תמיד להיות עם יד על הדופק, להכיר את מערכת הגוף שלנו, להבין איך כל המערכת הזאת פועלת, וכל הזמן להבין איך אני יכול לשפר את עצמי כל יום, בכל יום, כן? לא, זה לא עבודה של פעם בשבוע, זה ממש עבודה של כל יום. אז פה בעצם יש לנו גם תמונה ככה, האבולוציה של העצם, זה עצם בריאה, זה עצם שלאט לאט יש לנו דילול של העצם, ופה העצם כבר ממש מחוררת, זה אומר שכל נפילה הכי פשוטה יכולה בעצם לגרום, הנפילה יכולה לגרום חלילה ממש לשבירת עצמות בגוף. אז מזה אנחנו רוצים ממש ממש להימנע. זה מבורך. אז כמו שאמרתי, מה התרגול? אז עמידה על רגל אחת, עלייה במדרגות, אימון התנגדות, משקולות, יציבות, שיווי משקל, גמישות, פילאטיס, יוגה, כל הדברים האלה באמת עוזרים לחיזוק העצם. אז מקווה שתמצאו את עצמכם באימונים האלה. וזהו, אז בגדול הסיכום כזה, מה שלמדנו, אז אני מזכירה ככה, אמרנו על הרכש של הגוף, כבר הזכרתי את זה כמה פעמים, דיברנו על העייפות והקשר לנשימה, הסברנו שקודם כל, הרבה לפני המשקולת, הרבה לפני ההתנגדות, והרבה לפני שבכלל אני מתחיל לעשות איזושהי תנועה מסוימת, אני קודם כל רוצה לספק חמצן לשריר, כי השריר הוא צורך חמצן, הוא צריך לעבוד בצורה מיטבית ולהחזיק אותנו לאורך זמן, אם זה מה שאנחנו רוצים לעשות. אז לכן אנחנו נבחר דווקא בנשימה שרפתית, בזמן פעולה, לעומת נשימה, כמו שאמרנו, שטחית או נשימה שרפתית, ששם זה במצב היותר הרוגע, שלווה, או מצב מתח ולחץ או סטרס, אז שם אנחנו רוצים להפעיל את הנשימות האחרות. דיברנו על שרירי ליבה, הבנו שהמעטפת השרירית שלנו, אנחנו לא רוצים להתחיל לעבוד עם כפיפות בטן,
אנחנו דווקא רוצים לעבוד מבפנים לבחוץ. העבודה של פילאטיס בכללי, במהות שלה, היא עבודה על שרירי ליבה, זאת אומרת, השרירים הפנימיים, והכי שקשה לגעת ולהכיר אותם. אז פה בשרירי ליבה אנחנו עובדים על הטרנברסוס. ממילא, אם אני עובדת עליו, אז יכניס לי את שאר השרירים פנימה, ואז אנחנו נקבל את הבטן החטובה או הבריאה, כל אחד לפי כמובן מה שהוא רוצה להשיג. הכרנו את רצפת הגן, הבנו שלא מספיק רק תנועת הריצ'ראץ' של אותם שרירים, של הטרנברסוס, אני רוצה גם להוסיף את הסוגרים, כי אמרנו שדימינו את הסוגרים האלה לכפתור, כי ריצ'ראץ' יכול להיפתח, אז אני צריך גם את הכפתור, ועל כל זה כמובן דיברנו על מערכת השלד, הסברנו למה אנחנו רוצים להכיר את השלד היום, כדי להיות בריאים וחזקים בטווח הארוך, ולהימנע מהאוסטאופורוסיס. אז אני מקווה שנעמתי לכם, מאוד. ואפילו אם תיקחו משהו אחד, באמת משהו אחד מכל מה שלמדנו, אם זה רק לעלות במדרגות, או רק התנועה של הריצ'ראץ', כל דבר שתזכרו, כי זה באמת כזה חומר שצריך לתרגל ולתרגל כל יום, ושימו לב שכל התרגולים כאן לא דורשים ממכם פריסת מזרן או איזשהו אביזר מסוים, זה עבודה של שרירים פנימיים שאתם יכולים לבצע בכל הזדמנות, באוטו, אם מישהי מניקה, אם אתם רוצים להמליץ למישהי אחרי לידה, אז תוך כדי הנקה, אם תוך כדי בישולים אפילו, תוך כדי ככה מגלגלים, מכינים לחלות וכזה, אפשר לבצע את הפעולות האלה, ומה שאני תמיד אוהבת להגיד, ההתמדה בעצם, אתם תתמידו היום, לא תקראו תוצאות. תתמידו היום, מחר, מחרתיים וכן הלאה, התוצאות לא יאחרו להגיע, ואני מבטיחה לכם מניסיון של שנים.